שלום חברים, שלום. הלילה החתונה של מוטי ברב מאיר אדלר האורגניסט. אנחנו כולנו באנו לפה לבורו פארק, אנחנו בבורו פארק כבר מתכוננים לחתונה הגדולה, החתן החשוב ביותר, מוטי ברב מאיר אדלר. רבו יזהי, בוא נעשה לחיים. ברוך אתה אדינוי לעילוי מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מזל טוב, מזל טוב. לילה, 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 תידידום. הופה, הופה. איפצה, הוילו. לילה, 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 תידידום. לילה, לילה, לילה. לילה, תידידום. La la la, la la lo, la la lo, la la lo, tira la la la. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב.